ריאם ביטון מרמת חן שואלת לגבי אסטרולוגיה, האם מותר לקרוא אסטרולוגיה בעיתון? לקרוא אפשר, אין לזה שום ערך. אני מכילה על ה... יש מושג בהלכה של מזל, שלא יהיה ספק. יש מושג, יש מזל, יש מחלוקת בגמרא, האם יש מזל לישראל או רק לאומות העולם. אבל הגמרא אומרת למשל, על מי שנולד במזל מאדים, אז יש בו תכונה של שופך דם. כך אומרת הגמרא. אבל עכשיו תלוי בו, תלוי בחינוך ובאישיות, האם הוא יהיה חלילה רוצח, או שהוא יהיה מוהל, או שהוא יהיה שוחט. כלומר, אפשר, אולי יהיה רופא, מקיס דם. כלומר, בוודאי, אתה נולדת במזל מסוים, אז יש בך תכונות מסוימות. אבל איך הן תהיינה? מה תעשה בהן? מאוד תלוי בך. אבל האסטרולוגיה שבעיתון, עם כל הכבוד, במחילה, זה לא דרכה של תורה, לא זו הדרך. אנחנו יהודים מאמינים בני מאמינים, משתדלים לעשות ומייחלים לכך שבורא עולם גם גזרותיו תהיינה עלינו לטובה, וגם אם חלילה הגזרה לא הייתה טובה, אבל בכוח תפילה ומעשים טובים ניתן לשפרה, כך שלהגיד שנכתב מראש זה לא כך. אני פעם שמעתי שאומרים שישראל מעל המזל אפילו. זו מחלוקת שם הגמרא. האם יש מזל לישראל או לא? חלק מהדעות אומרות אין מזל לישראל. מעניין. חלק מהמסבירים, מה זאת אומרת אין מזל? אין מזל מכיוון שישראל מסוגלים לשנות. גם אם המזל אומר, בגמרא מספרת שם על שמואל ואבלט שהולכים למקום, והמזלות הראו על אדם מסוים שהוא ימות, אבל מתברר בסוף היום שהוא לא מת, ומתברר שאותו אדם נתן לאדם אחר, אני שלא היה לו, נתן לו מזון בצורה מכובדת, שמר על כבודו ולא ביזה אותו, ועל ידי כך הוא זכה לאריכות ימים. זאת אומרת, יש אפשרות לשנות, זה מהותי מאוד. אברהם אבינו התעסק בזה? התעסק ב... להפך, הקדוש ברוך הוא מעלה אותו, אומר לו, צא מהצטגנינות שלך. אתה רואה במזל, בכוכבים, שאינך עשוי להוליד, אברהם אינו מוליד, אברהם מוליד. כך שדברים משתנים. נהדר.